שלום לכולם. הנושא שלנו היום הוא ארבע סכנות רגשיות, רוחניות, נפשיות, שמאיימות עלינו מכל עבר כמעט. מאיימות על כל אדם במינון שונה, בעוצמה שונה, וחשוב מאוד להכיר אותם, ולא פחות מאשר להכיר אותם, לדעת מה הרמדי שלהם, מה התרופה שלהם, איך נימנעים מהם, למה כל כך חשוב להכיר אותם, כשאדם, פתאום מודיעים לו על איזה מחלה כלשהי. אז הרבה פעמים התגובה הראשונה שלו, השאלה הראשונה שהוא שואל את עצמו היא, אתם יודעים, למה? למה זה קרה דווקא לי? למה דווקא אני אכלתי אותה? אם הוא היה יודע את ההשפעה של המזון שהוא אוכל למשל, על 20 שנה אכל קורסונים ואוכל לא בריא, אז בגיל 50 הוא שואל, למה דווקא אני חטפתי סוכרת? אם הוא היה יודע את ההשפעה ומתקשר אליה ומבין אותה ומפנים אותה, הוא לא היה שואל למה זה קורה דווקא לי, והוא היה יודע להימנע מהמחלה. לכן הרבה פעמים ידיעת הקשיים הרגשיים, הסכנות הרגשיות שממתינות לנו שם בחוץ, יכולה להועיל לנו כדי גם להתמודד איתם נכון, גם להבין אותם וגם כדי להבין מה, מה התרופה המרכזית, מה יכול למנוע מאיתנו לחלץ אותנו מאותה סכנה. ואת הסכנה הזאת אני רוצה ללמוד, את ארבעת הסכנות הרגשיות. שמאיימות על כל אדם, בכל מקום, אנחנו רוצים ללמוד דווקא מברכת הגומל. לפני שניכנס לארבעת הסכנות הרגשיות, אני מזכיר ערוץ התבוננות, מעלים בכל יום התבוננות יומית חדשה. מתוך תורת הנפש היהודית, מוזמנים מאוד להצטרף אלינו, כדי לקבל התראות אחרת יוטיוב, מעלים את הסרטונים, כדי להצטרף אלינו ולעקוב אחר הסרטונים, להצטרף זה אומר להירשם בפעמון, לשתף ולייק לסרטון מאוד חשוב, ומי שרוצה יכול לקבל גם עדכונים בוואטסאפ, ושם אנחנו שולחים עוד עדכונים על סדנאות ודברים אחרים, מוזמנים מאוד. לינק כמובן בתחתית הווידאו. טוב, ארבעת הסכנות הרגשיות שמאיימות עלינו, וחשוב מאוד להכיר אותם, חשוב מאוד להכיר מהי הדרך להיחלץ מהם. אז, אז בואו ניכנס רגע, שימו את השאלה הזאת בצד, בואו ניכנס לברכת הגומל. נבין מהי ברכת הגומל, על מה מברכים ברכת הגומל, ומהי ברכת הגומל במובן הרוחני שלה, שיכול ללמד אותנו על הנושא המרכזי, על הנושא שלנו היום. טוב, מה זה ברכת הגומל? כל מי שניצל מסכנה משמעותית כלשהי וניצל, זאת אומרת, דוגמה, אם מישהו עבר, כי אם אתה עבר תאונה, הוא לא מברך ברכת הגומל. אם הוא עבר תאונה ונחלץ ממנה, זו הכוונה, ניצל. אז, ואני לא אכנס פה לרבדים הלכתיים כאלה ואחרים של ברכת הגומל, אז הוא מברך ברכת הגומל. ניצל מסכנה משמעותית, איך הוא מברך בפני עשרה אנשים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות, שגמלני כל טוב. וכל מי ששומע אותו עונה חזרה, אמן, מי שגמלך כל טוב, הוא יגמלך כל טוב סלע, לעולמים, ימשיך לגמול לך כל טוב. והוא כאילו, האדם מזכיר לעצמו, הגומל לחייבים טובות, הוא מזכיר לעצמו שהוא בעל חוב. בעצם, זאת אומרת, לא הגיע לו הטוב הזה שהוא קיבל, ולמרות שלא הגיע לו, למרות שהוא חייב, זה בפירוש הפשוט, אז גמלו איתו טוב, ועשו לו טוב, וזה מה שהוא מזכיר לעצמו. והפרשנויות אומרות, הראש למשל אומר שאמירת ברכת הגומל היא במקום קורבן תודה. זאת אומרת, פעם היו מקריבים קורבן תודה, במקום להקריב קורבן תודה, האדם מברך ברכת הגומל. ובתלמוד מובאות... דוגמאות, מתי, מה הם ארבעת המקרים שאבות הטיפוס שעל פיהם, שבגינם אנחנו מברכים ברכת הגומל, שאדם שהוא בעל חוב שקיבל, ניצל, ניצל מסכנה משמעותית, מברך ברכת הגומל. מה הם יורדי הים, מי שהגיע סופית ליבשה, נקודה אחת, סיבה אחת לברך ברכת הגומל, מי שעבר את הים באונייה והגיע סופית ליבשה, מברך ברכת הגומל, הולכי מדבריות. שהגיעו למחוז חפצם, ליישוב, מברכים, בין אם עברו את המדבר במטוס, או מעל המדבר, מברכים ברכת הגומל. מי שהיה חולה ונתרפא, זאת אומרת, היה חולה מעל שלושה ימים, או עם חולי משמעותי, מברך ברכת הגומל. ומי שהיה חבוש בבית אסורים, היה אסור והייתה לו סכנת חיים, מברך ברכת הגומל. והסימן של הארבעה וכל החיים, יודו חסלה, חיים, ראשי תיבות, אומרים חולה, יסורים, ים, מדבר. אם אני נכנס עוד קצת לפשט רגע של ברכת הגומל, אז הברכה הזאת נובעת מתאילים ק"ז, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו. היו אנשים במצב של סכנה, צעקו אל הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הוציא אותם באופן נשאי, ולכן הם מודים לו על הנפלאות שהם זכו בהם. עכשיו, יש גם פירוש, הבעל שם טוב אומר שכל דבר גשמי, פיזי, יש לו גם ממד רוחני. הממד הרוחני, אומר הבעל שם טוב, ואפשר להבין אותו, יש עליו רק מראה מקומות קצר, ברכת הגומל, מאמר, סדרש כמה מאמרים, אחד של הרבי הריאצ, רבי יוסף יצחק, הרבי השישי של חסידות חב"ד, והרבי השבעי, ברכת... ברוך הגומל לחייבים טובות, שאמר הרבי השישי ב-1927, אחרי שהוא יצא בעצמו מבית האסורים, וכמה מאמרים על ברכת הגומל, וכמה מכתבים, לא ניכנס לכולם, רק לרעיון המרכזי. אז יש ברכת הגומל, יש ארבעה שחייבים גם ברוחניות, לא רק בגשמיות. מה זאת אומרת ברוחניות? בואו נראה. אלו ארבעת הסכנות שמאיימות עלינו בכל מקום, בכל זמן. הסכנות במינונים שונים על אנשים שונים. סכנה אחת, מה זה יורדי ים? הים משול להצפה של בלבולים, של טרדות, אומר הזקן. אדמור הזקן מתייחס אל בלבולים כטרדות הפרנסה. יורדי ים, הסכנה העורבת הראשונה לאדם היא בלבולים. מה יהיה? חוסר יציבות במחשבות, שהמחשבות בורחות לכל הכיוונים, שהוא לא מצליח לדעת לאן הוא רוצה ללכת, היעדר בהירות, כשלאדם יש בהירות אין שמחה כשמחת התרת הספקות, אין שמחה יותר גדולה מאשר בהירות, בלבולים, מחשבות אזוקות שבורחות לכל מיני מקומות, חוסר יכולת להתמקד, חוסר יכולת לדעת מה המסלול שלי, זו, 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 זו סכנה שאורבת לאדם, שכשהוא יוצא ממנה, הוא צריך לכאורה, מבחינה רעיונית כמובן, לברך ברכת הגומל, כשהוא מייצר לו איזה בהירות, סכנה שיורבת לאדם. סכנה שנייה שיורבת לנו, אמרנו לאנשים שונים בעוצמות שונות, זה הולכי מדבריות. מה זה הולכי מדבריות? הולכי מדבריות זה כשהאדם כל כך שקוע בתוך העולם הגשמי, שאין לו כבר שום דבר שמרומם אותו, אין לו שום דבר גבוה יותר, הוא נמצא בתוך ממד של רקנות. שלפעמים רק העולם הגשמי, רק הסעודות, רק האוכל, רק, רק הדברים החיצוניים תופסים אצלי מקום, מתמלאת אצלי רקנות. כי הנפש חייבת משהו גבוה יותר, חייבת נקודה גבוהה יותר בנפש, חייבת איזה למה גבוה יותר. וכשאדם הולך במדבר, המדבר כאן הוא עבור, הוא בפירוש אחר בדרך כלל מהאופן שבו משתמשים פה. המדבר הוא מקום לא מיושב, שאין בו בני אדם, ולכן בגלל שאין בו בני אדם, אין בו האדם, הוא מלשון אדמה לעליון, יש לו תנועה גבוהה יותר בנפש, המעלה של האדם היא השכל שלו, השאלת הלמה שלו. הולכי מדבריות הם מי שהולכים במקום צחיח, מקום ריק, מקום שאין בו פנימיות, מקום שאין בו לימוד אמיתי. אין בו קשר אמיתי, גם הקשרים בין בני אדם הם רק חיצוניים, הכל חיצוני, הכל איך אני נראה, ת תלכו לא לעיר. לעיר גדולה, לפעמים אתה מרגיש שם בתוך מדבר, שאנשים כל היום בטרפת, כל היום, ב... אתה יכול להיות במדבר בתוך העיר, וכל היום אין להם זמן בכלל להתבונן, אין להם זמן רגע לעצור, להיות אמיתיים, להיות כנים, לגדול, לגלות אותנטיות, למה יוקר המחיה, למה המרוץ, למה החייבים, למה הרבה למה, התוצאה היא זאת, וכשאין לי פנימיות מתחיל הרקבון. והריקנות, וחוסר המשמעות, ואני לא יודע למה, ואני אזוק ברגשות לא רצויים. סכנה שלישית שאורבת לאדם, היא, ואמרנו, כל אדם יש לו, יכול לסבול מסכנה אחת או יותר, ממינונים שונים, או מכולם, בזמנים שונים בחייו, מי שהיה חולה... ונתרפא. מה החולי המרכזי מבחינה רוחנית? שני סוגי חולאים מונה הרבי הריאץ, מונה הבעל שם טוב, מונה הרבי מלובביץ' במאמרים, בשיחות. החולי שהוא מדבר אליו, בייחוד במכתב משנת תשכ"ו, החולי המדובר כאן הוא חולי שנקרא טמטום הלב וטמטום המוח. מה זה טמטום הלב? טמטום הלב זה שהאדם לא מרגיש. אין לו תשוקה. הוא מבין את הדברים בשכל שלו, אבל הוא לא מתעורר. איזה חיים נוראיים אלו. חיים בלי התעוררות. אמרנו דווקא באיזה סרטון של דקה, שאדם צריך לחיות בחיים הללו כמו בעל עסק, לא כמו שכיר. למה? כי שכיר הוא כאילו יסתדר, יסתדר, לא יסתדר, לא יסתדר, הוא עושה מה שאומרים לו. שכיר שמשקיע את עצמו יותר או פחות, לא משנה, הוא, הוא ישן בלילה. עצמאי, אם הדברים לא הולכים, הוא לא ישן בלילה, יש לו תשוקה לחיים, הוא חייב להתעורר, תשוקה לעסק שלו. אם הדברים לא הולכים, הוא... אם הוא יישן, לא יהיה לו עם מה לפרנס מחר. לא יהיה לו, חשבון הבנק שלו לא, מנהל הבנק יתקשר אליו. זאת אומרת, עצמאי לא יכול, בעל עסק לא יכול לישון. לכן כל כך חשוב להיות עוסק בתורה, עוסק בתפילה, אדם שעוסק בדברים. מה זאת אומרת עוסק? עוסק בתורה, למשל, הביור, זה... אני לא רק לומד סתם. לומד, מוריד לתוך החיים שלי, חי את זה באמת, מנסה להבין איך זה קשור אליי, מה זה אומר לי, זה דרגה אחרת של לימוד והפנמה. אדם חייב להיות בעל עסק, מה זה בעל עסק? החיים זה העסק שלו, הוא חייב לחיות את החיים כאילו זה העסק שלו, שהוא לא יכול לחכות שמישהו יכניס לו תוכן משמעות, הוא חייב בעצמו לעשות את זה. מה זה אומר, טמטום הלב? שהוא לא עושה את זה, שהוא חי לפעמים בלי התרגשות, בלי התלהבות, כמו שכיר, אבל שכיר... על ההיסטור. זאת אומרת, הוא לא, הוא לא, הוא, הוא אטום, טמטום, מלשון אטימות. הוא אטום בחיים שלו, ויש טמטום המוח. טמטום המוח זה שאדם כל כך לא מונח, לא מנסה להבין, שהוא לא מצליח להבין שום דבר. הכל אטום לו. כל רעיון, או שהוא מבטל אותו בגלל ציניות, או שהוא לא מצליח לתפוס אותו, או שהוא כל כך שקוע בעניינים... כספיים כאלה וחיים באינטרסים, שהוא, שהוא לא מצליח לראות שום דבר יותר גבוה בחיים שלו. אז הוא טמטום המוח זה שהוא אפילו לא מצליח להבין. טמטום הלב הוא מבין, לא מרגיש. טמטום המוח הוא אפילו לא מבין למה הוא מתנהג כמו שהוא מתנהג, ואיפה שהוא נמצא. וסכנה רביעית, מי שהיה חבוש בבית האסורים. מי, מי אוסר אותנו ביותר? מי אוסר את הנפש? יצר, תאוות, יצרים, התמכרויות, בעלי. עוזק אותי, גורם לי להיות נשלט. כשמישהו יש לו איזה יצר חזק שמשתלט עליו, הוא אסור בו. זהו, ש... <laughs> כאילו, הוא מת לצאת ממנו, הוא מת לראות את הדברים אחרת, הוא מת להשתחרר, הוא מת לא להיות שם. לא יכול. הוא מתחיל לתרץ לעצמו, אבל לא יכול, הוא אסור בתוך המקום הללו. אז יש לנו ארבעה סכנות סק... ארבע רוחניות. אמרנו, יורדי הים. בלבולים, מחשבות שבורחות, שתיים, הולכי מדבריות, מה זה הולכי מדבריות? אמרנו, שקוע בעולם, גשמי, תוצאה היא רקנות כל כך, צריך לחיות בגשמיות, אבל לא כל כך, שיהיה איזה מקום להתעלות קצת. מי שהיה חולה ונתרפא, זאת אומרת, ונרפא, מי שסבל מטמטום המוח והלב, ודבר אחרון, זה מי שהיה חבוש בבית האסורים, אמרנו, מי שסובל מהתמכרות, מייצר, מתאווה, ששולטת לו בחיים, זה כל כך קשה להיחלץ, כל התמכרות לאוכל, לשתייה, לדברים, לסרטים, היא שולטת לי בחיים, לא יכול להיחלץ ממנה. אז אני, אני כמו בבית אסורים, כי אני לא חופשי, חייב לצאת החוצה לעשן סיגריה. חייב לצאת, אתה לא חייב שום דבר. אתה בבית אסורים כרגע, בגלל זה אתה חייב, תצא מבית האסורים, לא תהיה חייב. והשאלות, שתי שאלות שנשאלות עכשיו על ארבעת הסכנות כדי להבין מה, מה הרמדים, מה התרופה, איך נחלצים. אז, אז שאלה אחת היא, שימו לב רגע, על מי אנחנו מברכים לארבעה שצריכים להודות. הרי ברוב המקרים, כמעט בכולם, הם בעצמם הכניסו את עצמם לתוך סכנה. יורדי הים, ירדו לים, מישהו אמר לך לנסוע באונייה? הולכי מדבריות, הם בעצמם עברו את המדבר. מישהו אמר לך לעבור את המדבר? מי שהיה חולה, בדרך כלל מי שהיה חולה, לא, לא הקפיד על עצמו. הרבה פעמים אנשים אחראים בעצמם למחלה שלהם. לא אומר את זה בשיפוטיות, אומר את זה בניסיון להבין. הרבה פעמים אנחנו אחראים בעצמנו, בתזונה, בחוסר עבודה על עצמנו, בהתבוננות לא נכונה. ונקודה רביעית, מי שהיה חבוש בבית האסורים, בדרך כלל עשה משהו, עשה משהו, נכנסת לכלא, מה אתה רוצה? <laughs> כאילו, הרשית לעצמך, אפילו במובן הרוחני, הרשית לעצמך אה, אה, להיות עסוק כל היום בעניינים שמגדילים את ההתמכרות ואת התאווה ואת היצרים, אז אתה שם, אז אתה אסור. יש לך חלק כלשהו בזה, לאדם יש אחריות על חייו. אז השאלה הראשונה, למה גומלים להם טוב, והשאלה השנייה אם, הם, אם, והשאלה השנייה, אם הם אם הם נכנסו בתוך זה כבר וגמלו להם טוב, למה האדם צריך להזכיר לעצמו שהוא בעל חוב? הגומל לחייבים טובות. אני מזכיר לכם את נוסח הברכה. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, הגומל לחייבים טובות. אז בואו ניכנס רגע למאמר אחד כדי להבין אותו טוב יותר, מאמר של הרבי מלובביץ' שמסביר משנת תשכ"ז 1957 כדי להבין קצת אה, מה התרופה לארבעת הסכנות הרגשיות שמחכה לנו בעולם, מה התרופה הכללית, לא סדרי עבודה, מסלולי עבודה, מה התרופה הכללית ולמה, <laughs> <laughs> למה, למה, למה האדם אלו ארבעת הסכנות שאוהבות לו בחיים. התשובה הראשונה, למה אלו הסכנות שאורבות לי? למה בכלל צריך שיהיה לי סכנות בחיים? למה יש לי בורות, מלכודות, בכל מקום, קשיים כאלה, מבלבולים ועד יצרים, דרך טמטום הלב והמוח, וחוסר תשוקה, חוסר משמעות ורקנות? למה זה מחכה לי בעולם? אז הוא אומר ככה, אני חייב להקריא לכם את לשונו של הרבי מלובביץ', הוא אומר ככה, מדוע הוא צריך להיות תחילה שהאדם יגיע למצב של סכנה? למה הוא צריך ללך בעולם ושיש לו סכנות בכל מקום? ואחר כך יעשו לו נס מוטב <מתואת> שמלכתחילה, אל תגמול לי טובות ואל תשים לי סכנות. <laughs> <אל> למה החיים כל כך קשים? ועל זה מקדים, פה הוא מתחיל להסביר את ירידת הנשמה בתוך הגוף. הנשמה לא סתם ירדה לגוף, היא ירדה, אדם יורד לתוך העולם הזה, כדי להשיג משהו, כדי להתעלות, כדי להתמודד עם ניסיון, וכל ניסיון הרי הוא מלשון נס והרמה, זאת אומרת, הניסיון נועד לרומם אותי. הוא אומר כך, הוא אומר, כל הדרכים, כשאדם יורד לתוך העולם, כל הדרכים הם בחזקת סכנה. אתה לא יכול לפעול, לעשות משהו בעולם, בלי שתעמוד מול אחת הסכנות הללו. אם אתה לא, אתה, אתה רוצה לעסוק במסחר, אתה חייב ללכת במדבר, אתה רוצה ל, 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 לקדם עניין, אתה חייב לעבור את הים, להעביר סחורות, לגלות, לעשות, אתה חייב להסתכן, סכנה כלשהי. אבל מטרת הסכנה היא בסופו של דבר העלייה, ההתעלות. שהאדם בסופו של דבר חווה איזה חוויה של התעלות והנפש, הנשמה, מגיעה למקום גבוה יותר. וזו הבשורה הכי מנחמת שיכולה להיות בעולם, זאת אומרת. היא אומרת, אם מישהו סובל, מאחד, מה, אם מישהו, אין מישהו שלא סובל. אבל כשאנחנו סובלים מאחת מארבעת הסכנות הללו, הרגשיות, שאורבות לנו, מה הידיעה הראשונה שצריכה לקפוץ לי? שקודם כל זה לחיוב, זה לטובה. אני לא סתם עובר במדבר, אני לא סתם חוצה את הים, אני לא סתם בבית הסורים. יש פה איזה ניסיון מסוים, שאם אני מתגבר עליו, אני אצליח להגיע לדרגה גבוהה יותר ממה שהייתי. אין איש עסקים שיתפתח, מישהו יתמודד עם, עם איזה קושי, עם איזה אתגר, עם איזה בית אסורים, עם איזה עניין. הקושי עוזר לי לגלות יותר כוחות. והבשורה הראשונה, לפני שנבין את הרמדי, הבשורה הראשונה היא שלמרות שהאדם מכניס את עצמו, לתוך הסכנה, יש לו את היכולת לצאת ממנה. עוד קצת מלשונו של הרבי, והוא אומר ככה, כל אחד, הוא מצטט מהתניא, שכל אחד ואחד יש לו חלק אלוקה ממעל ממש. יש לך נקודה פנימית שאי אפשר לעצור אותה. דיברנו עליה לא מעט, שאי אפשר לבלבל אותה, שאי אפשר לשים אותה בבית הסורים, שאי אפשר לטמטם אותה מלשון לאטום אותה. והנשמה הזאת, הוא אומר, בתניא כתוב ש... משביעים את האדם, תהי צדיק ואל תהי רשע. ו... והפירוש משביעים כתוב בשין שמאלית. מה זאת אומרת משביעים? לא רק מלשון שבועה, מלשון שובע. לפני שהתינוק יוצא לאוויר העולם, ולפני שאומרים לו תהיה צדיק ואל תהיה רשע, יש על זה המון ביורים, אני נוגע בקצרה, נותנים לו את כל הכוחות כדי להתמודד. זאת אומרת, וזו הבשורה השנייה המתוקה ביותר שעולה מהפירוש הזה לאגומל לחייבים טובות. הבשורה השנייה זה שאם מישהו סובל מקושי והתמודדות, ואמרנו אין מישהו שלא סובל, היחיד שלא סובל זה זה שאתם לא מכירים אותו, או זה שאתם חושבים שאתם מכירים ואתם לא באמת מכירים, אם מישהו סובל, יש לו את הכוחות להיחלץ, יש לו את הכוחות לצאת מזה. בכל נשמה ונשמה בלשונו, הרי יש בה הסובה במה לנצח את היצר הרע ואת הקשיים ואת ההתמודדויות ולהתגבר עליהם. ויש לו את הנתינת כוח לכך. אז נקודה ראשונה, למה אנחנו מברכים ברכת הגומל? אנחנו בחרנו לרדת לעולם, למה? בשביל העלייה, כדי להתחזק יותר. הסכנות הרוחניות שמחכות לי, הסכנות הרגשיות שמחכות לי בעולם, אם אני אתמודד איתן נכון, לא רק שלא יפילו אותי, אלא יצמיחו אותי. אל תפחד, אל תפחדו מהעולם. זה המסר של הפירוש הפנימי לברכת הגומל. זווית ראייה שנייה, נקודה שנייה מאוד חשובה, האדם, כשהוא מתמודד עם אחת מארבעת הסכנות בווליום שלו, יש לו את הכוחות לצאת. אם אתם לא מאמינים, אם אתה לא מאמין שיש לך את הכוחות לצאת, לא תצא גם. יש כוחות לצאת מבלבולים, מהתמכרויות, מטמטום הלב, טמטום המוח, מאטימות, מחוסר התרגשות, מריקנות, יש את הכוחות. אפשר למצוא את הכלים, חייבים למצוא את הכלים ואת הכוחות. והנקודה השלישית והחשובה, הארכנו קצת היום יותר מדי, כי זה ביאור חשוב ומעניין, הנקודה השלישית החשובה היא, יש תנאי שאני אצליח לצאת מהסכנה שאורבת לי, מהמלכודת הרגשית. מה התנאי? התנאי מקופל בתוך הברכה. שאדם יזכיר לעצמו שהוא בעל חוב. הגומל לחייבים טובות, מה זאת אומרת שהוא בעל חוב? לפעמים אתה פתאום עברת איזה קושי, עברנו איזה קושי, יצאנו מהקושי הזה, שכחנו, זה רק הוסיף בנו עוד ישות, עוד, עוד אני, עוד אני ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כוחי ועוצם ידי, הכל סביבי. והתנאי לזה שאני אצליח לצאת בשלום ולהתעלות ולגלות יותר כוחות, ולהביא את עצמי למקום גבוה יותר, זה בדיוק הפוך. ציטוט של הרבי, וזכרת את השם אלוקיך. כי הוא נותן לך כוח לעשות חייל. ו וכשאדם מתגבר על הניסיון, הוא הופך להיות כלי מוכן, שמשפיעים לו טוב. הוא במוד של קטונתי מכל החסדים. כשאני חושב שמגיע לי, כל הזמן מגיע לי, מגיע לי, מגיע לי, אז אני לא יכול להודות. כי זה צדק, מגיע לי, נותנים לי מה שמגיע לי. כשאני חושב שלא מגיע לי שום דבר. וגומלים איתי טוב, אני בתנועה של הודיה. והתנועה של הודיה, אני מחשיב את עצמי לחייו, לבעל חוב, ואני מודה על מה שנותנים לי. וכשאני מודה על מה שנותנים לי, זה סוג של תנאי לכך שאני אצליח להתגבר. כי אדם שלא מודה, הוא כל הזמן במגיע לו. ואם הוא לא קיבל את מה שמגיע לו, הוא בחסך, הוא בהיעדר. לכן אם אנחנו מסכמים, יש בעולם סכנות גשמיות ורוחניות. שאוהבות לאדם בכל דבר, כל הדרכים בחזקת סכנות. מה זה דרך? אתה רוצה להתקדם, אתה חייב ללכת בדרך. רוצים לעשות משהו, חייבים להלך בדרך. רוצים לקיים מסחר, להציע את מה שיש לי לעולם, להתפתח, לשנות, להביא משהו לעולם, להשפיע, חייב ללכת בדרך. ובדרכים יש סכנות, ארבע אמרנו, לא נחזור עליהן שוב, אבל ארבע משמעותיות, שאין מקפלות בתוכם את כל הסכנות האפשריות הרגשיות שמאיימות עליי. עכשיו, כשאני מבין את הסכנות הללו, שהן לא דווקאיות, הן נועדו כדי לחזק אותי. אחד, כדי להביא אותי למקום גבוה יותר. שתיים, יש לי כוח להתמודד איתם. זאת אומרת, זה סוג של כמו אימון, ניסיון, מלשון נס והרמה. עומדים בניסיון, מתרוממים. לא עומדים בניסיון, שוקעים עם האף באדמה. ואחת הדרכים לעמוד בניסיון, להצליח, זה להזכיר לעצמי שאני בעל חוב, להזכיר לעצמי שזה לא אני. ובאמת, אחת מהעבודות המרכזיות בתורת הנפש היהודית, זה לא להיות אני. זה לא להיות אני, זאת אומרת, במרכז, אני חייב, אני אצליח, אני לא אצליח. שחרר, תעשה את מה שאתה צריך, הדרך תיסלל בצורה בהירה יותר. ולכן אדם שאומר, מודה לקדוש ברוך הוא, על הטובה שגמלו איתו, על החסד, אבל הוא מזכיר לעצמו שהוא בעל חוב, באותו רגע שהוא מחזיק את שני הדברים הללו, הודיה ותזכורת, לא כוכי ועוצם ידי, באותו רגע יש לו הרבה יותר כוח להתמודד עם כל דבר בעניין. הכל על הכתפיים שלו, חביבי, תשחרר, תצא מהמרכז. יש לך את כל התנאים, לכל אדם יש את כל התנאים כדי להשפיע ולעשות, ויחד עם זאת, לא, הוא צריך לעשות את מה שהוא צריך לעשות, התוצאה, המעשה, הוא יכול, לא רק הוא, לא כוכי ועוצם ידי. צריך לשחרר את הכל ממני, הכל אני. כשאתה משחרר, הדברים מתחילים להסתדר, נושם אוויר גבוה יותר. מזכיר התבוננות יומית, בכל יום אנחנו צוללים לרעיון אחר. מוזמנים מאוד להצטרף אלינו, לשתף לייק ולהירשם לפעמון כדי לקבל תזכורות לעדכון היומי הבא, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.